לקחתי. איפה? וואי וואי וואי. זה הכניסה האחרונה שלי. וואי וואי. איפה? היא לא ישרה. בואי, פרקה את הסדין, זה לא צחוק. נו, איפה הוא אנג'י? איפה? אתה שמאל. לא לגעת, בואי לפה מהר. עזוב, עזוב, תן לצעקה, תן חצי מטר. לא לגעת. לא לסוס. תעשה להדליק אותה, רינגו. איפה לא זה? לסוס. איפה? לא איפה זה? לסוס. איפה זה? לא לגעת. איפה זה? לא לגעת. לא, אחי, מרגישה לך יותר, נו מה זה? לא לגעת. אבי, תדליק אותה. איפה זה? וואי וואי וואי. עכשיו היא לא נגעת ברצפה, עכשיו זה יותר קשה לה. יאללה אבי, נו נראה. טוב, שבי. אני רוצה שתגיע לקשר ותפתח אותו. שבי מהר. לא לזוז. תדליק אותה, אני אעצור אותה. לא לזוז. לא, תגיד לה עכשיו לקפוץ, מה זה? לא, תצלם מצלמה? כן, כן, אחי. לא לזוז. תדליק אותה, אני אדליק אותה אחרי זה לקפוץ. אחי, לא תקשיב לי. בסדר, תדליק אותה. רגע, בוא נעשה וידאו חדש.